אני בערך בין 14-15, יושב על אם הדרך, כמו שאומרים, משחק עם החברים שלי, ואז אני רואה אנשים מהכפר שלי, צעירים, הולכים לכיוון סודן. המסע מתחיל. הרגשתי שאני נוגע בחלום. אבא שלי והשכן ניסו להתנגד, אבל השודדים כיוונו עליהם את הרובים וציוו עליהם בכרוע ברך. 3 אחים שלי ועוד 4 דודים. אנחנו לא יודעים עד היום מה עלה בגורלם. קברנו את אבא והשכן בין השיחים והמשכנו במסע. כשהיינו בסודן החיים לא היו קלים, לא היו פשוטים. אבל ברגעי קושי, כשאתה מרים את הראש, מסתכל למעלה, לשמיים, אתה אומר לעצמך, למה אתה פה ולאן אתה צריך להגיע, זה היה נותן כוחות אחרים.